ליגת <ט> העל מתקרבת לסיום העונה הסדירה, נותרו רק עוד שני מחזורים אחרונים, ואז הליגה תתחלק לפלייאוף עליון ופלייאוף תחתון. רגע לפני, עושים סדר ומכינים אתכם למאני טיים של העונה. תסתכלו מסביב. החורף מגיע לסיומו, האוויר מתחמם, וזה הזמן בו הכדורגל הישראלי נכנס לדריכות. לפנינו מאבק אליפות דו-ראשי עד לסיום העונה, נרות צמוד מאי פעם על הכרטיס לאירופה, קרב מותח ועצבני על ההישארות בליגת העל, ואם לומר את האמת, חצי ליגה מתנדנדת בין הפלייאוף העליון. לירידת ליגה. פודקאסט שיחת היום בוואן בחסות ווינר עם כל מה שצריך לדעת לקראת סיום העונה הסדירה. אסי ממן, איציק קלפי ותומר חבאז כאן איתכם, אופק שדה ושי מרטינובסקי על ההפקה. ואנחנו כאן כדי לבחור, לנמק ובעיקר להתווכח על מה שהולך להיות בפלייאוף העליון והתחתון שמתקרבים אלינו בצעדי ענק. שלום לכם. חבאז, קלפי, מה קורה? אסי, איך הבאת לי עוד פעם את קלפי? <laughs> אנחנו מדברים רק 23 שעות ביממה, עכשיו סגרת 24 26, כל היום ביחד, כל היום ביחד. אמרת חורף, תראה, חבאז פה הם לוק uh, קיצי במיוחד. מחזורי הפלייאוף יהיו בקיץ, <laughs> אני מבקש. <laughs> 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 טוב, מתחילים, לא? בואו נתחיל לדבר. יאללה. יאללה. נתחיל <laughs> עם הפלייאוף התחתון. הלחץ הגדול נמצא כמובן בתחתית ליגת העל. כרגע הפועל פתח תקווה במקום האחרון, והיא בדרך לחזור לליגה הלאומית, יש לה רק 17 נקודות, הפער בינה לבין הקו האדום עומד על 5 נקודות, מעליה יש את הפועל חדרה עם 22 נקודות, ואת מועדון ספורט אשדוד עם 22 נקודות. ב-17 המחזורים האחרונים היא ניצחה רק פעם אחת, אבל החליפה מאמן והחתימה את בני לם. Um, האם אפשר לומר שהפועל פתח תקווה היא אכזבת העונה, או שלא ציפיתם ממנה במילא להגיע רחוק? ואם לא, אז מי הכי אכזבה אתכם? לא חושב אכזבת העונה, כי בסוף היא איפה שהיא הייתה צריכה להיות, נכון? טיפה יותר גבוה, אבל באזור התחתית, אף אחד לא ציפה שם לאיזושהי עונה, אתה יודע, מוצלחת, הפקות על הפלייאוף העליון. נכון, שהמצב שלה כרגע לא טוב בלשון המעטה, אבל... אני גם לא הייתי סותם את הגולל על הפועל פתח תקווה, יש עוד כמה משחקים, עוד שניים שלושה מחזורים נדע יותר לאן זה הולך. בני בום לדעתי עוד לא, לא אמר את המילה האחרונה שלו. אף אחד לא ציפה, כשהפועל פתח תקווה עלתה ליגה לדעתי, אף אחד לא ציפה שהיא תרוץ לפלייאוף העליון, אתה יודע, תמיד יש, כשקבוצה עולה ליגה, או שהיא פתאום נוסקת. והכל מתחבר והכל מתפוצץ עם הקהל והאיצטדיון והכל. Uh, והפועל פתח תקווה, אני חושב שהבינה כמה קשה בליגת העל. זה קרה עם הפועל ירושלים בהתחלה. אני חושב שכל קבוצה הבינה, כשהיא עלתה אחרי, בעיקר אחרי הרבה מאוד זמן, היא הבינה כמה זה קשה. אני חושב שהאכזבת העונה שלי לפחות uh, לא סדירה בכלל, לא משנה מה יקרה. הפועל תל אביב, קבוצה שעם תקציב של למעלה מ-50 מיליון שקלים, uh, ש... חלק גדול ממנו גם כן הלך על כל מיני חובות וסגירת פינות. אף אחד לא ציפה שכך תיראה הקדנציה של המינצברגים. הרבה מאוד רעש לפני מסיבת עיתונאים, ואני זוכר שהביאו אותנו לאיזה, למשרד של אבא של עמרי אלטמן, והיו מאפים, והיו כל מיני, עשו לנו ארוחת בוקר שם, ועידן חדש, והכל באמת היה נראה נוצץ ויפה מאוד, ופתאום אנחנו רואים ש... הכל אותו דבר פחות או יותר, גם מבחינת קבלת ההחלטות, גם זה שעניין הלחץ סביב בורחה למה וגם הבחירה של בורחה למה זה היה נראה בעיניי לפחות לא מספיק מתאים לרמה של הפועל תל אביב. ועם כל הציפיות, ואני חושב שיש הרבה מאוד ביקורות עלה, על בניית הסגל של חן סול, יחד עם זאת, אני חושב שעומרי אלטמן זה שחקן שהוא שחקן בכיר ומתאים לקבוצה שהיא בחלק העליון של הטבלה. שחקן פלייאוף עליון קל בעיניי, מוויץ'יבוטו הגיע ממכבי חיפה זה לא שהוא הגיע מאיזה קבוצה שנאבקה על החיים שלה, אלא הוא בא ממכבי חיפה והוא גם כן יודע מה זה לשחק ב, ברמות גבוהות וגם עוד שחקנים שהיו צריכים להיות העוגן של הפולטי ולקחת אותה למקום הרבה יותר למעלה ממה שהיא נמצאת היום הרבה עניין של חוסר ביטחון, הרבה קבלת החלטות אה, לא מספיק טובה ונכונה ובסופו של דבר אם אני לוקח את כל התמיל הזה של הפועל תל אביב אכזבה עצומה בעיניי, גם מכבי נתניה אכזבה גדולה מבחינתי אבל הפועל תל אביב, אתה יודע, עם כל התקציב וכל, בעיקר, אתה יודע אם זאת הייתה עונה, עונה שנייה של המינסברגים, הייתי אולי פחות, אבל בגלל שזאת עונה ראשונה, והייתי מצפה למשהו הרבה יותר גדול, והרבה יותר... הייתי מצפה שכולם יבואו דרוכים לעונה הזאת, וזה לא קרה. ברגע שקלפי אמר הפועל תל אביב, ברור שאני אבחר משהו אחר. אנחנו אה. רגילים. קדימה. מכבי נתניה מסיבה אחת, כי אני מסתכל בסוף על איפה הגדירו את העונה הזאת, ואיך היא סיימה את העונה שעברה. כן. פועל תל אביב, בסדר, לא סיימה את העונה שעברה ב... הצלחה גדולה מדי, מכבי נתניה אני מזכיר, זכתה בגביע הטוטו, תואר אחרי כמה עשורים טובים, הפעלה לגמר גביע המדינה, בנתה סגל, שבתחילת העונה הגדירו אותו כסגל בין הטובים שהיו פה, היו כאלה שדיברו על מקום שלישי, ובסוף זה היה איזשהו מגדל קלפים שקרס, ואני לא אומר שזה רק בעניין המקצועי, כי איפשהו בחודש ינואר... קרה מה שקרה עם אלמוג כהן, סגל לא עירב אותו בהחלטה לפטר את רן קוז'וק שאנחנו רואים שמצליח במכבי פתח תקווה. מפה זה הלך והסתבך, אני אומר שכל מה שקורה למעלה במשרדים משליך לדשא, ומכבי נתניה קודם כל צריכה להיזהר לא להיאבק במאבקי הירידה עד השלב האחרון של העונה. לא משנה מה, פלייאוף עליון... צריך להיות פונס שלא היה פה עשרות שנים בשביל שהיא תהיה. כן. אחזבת, מבחינתי המאכזבת הגדולה. צריך לומר שיש עוד משחקי פלייאוף בין הקבוצות והכל עוד יכול לקרות. כרגע הפועל ירושלים די בורחת וגם בית"ר ירושלים והפועל תל אביב נקלעו לסיטואציה לא טובה פתאום עם כל חילופי המאמנים, שתיהן עם 23 נקודות ומשחק חסר, הפועל תל אביב נגד הפועל פתח תקווה, בית"ר ירושלים נגד הפועל באר שבע, אנחנו מקליטים לפני המשחקים האלה, אבל הן במצב לא טוב. שתי קבוצות גדולות, בית"ר ירושלים, הפועל תל אביב, קלפי כבר ורמר... אמר... אני, אני חייב להגיד, כל עוד אנחנו לא יודעים כמה ייגמר במשחק שבין הפועל פתח תקווה לבין הפועל תל אביב, אתה יודע, הבעלה הזאת של הקבוצות הגדולות, גם הפועל תל אביב, גם עכבי נתניה, גם בית"ר ירושלים בעיניי, היא בעלה קצת מוקדמת. כל עוד אני לא רואה את הפועל פתח תקווה מצליחה לצאת לאיזה רצף ניצחונות, אשדוד בעיניי הקבוצה הכי חלשה בליגה אחרי הפועל פתח תקווה, וגם היא לא מצליחה לייצר איזשהו רצף ולא מצליחה לקחת נקודות ברמת הניצחונות, עזוב את התיקו פה, תיקו שם. אני לא הייתי כזה ממהר להיכנס פה לאיזה לחץ ופאניקה, אם הייתי רואה את אשדוד לוקחת נקודות. אז אולי הייתי קצת נבעל אם אני אה, מישהו מהפועל תל אביב או ביתר ירושלים ממש בעלה אמיתית אני מתכוון. אבל אתה חייב להבין, גם מכבי נתניה פה עוד עלולה להסתבך עם 25 אז נקודות. עזוב, זה קלפי המרדים, זה הכינוי לא, של הקלפי המרדים. איזה, איזה אינטרס יש לי להרדים. אני אינטרס יש לי להרדים. איזה אינטרס? אני רואה את אשדוד. מדי שבוע, ואני לא רואה קבוצה שבאמת יכולה, לפחות בעיניי, לעשות איזשהו רצף שיכול להוציא אותה לכל מבטחים. אז אתה אומר בעצם, הגדולות, זה סתם, זה פאניקה אני של... לא, אני אומר, הפאניקה היא צריכה להיות, היא הצ, הצ, צודקת ברמת ה, ה, ה... שזה צריך להכניס את כולם לדריכות. אם אני חושב שהפאניקה הזאת תתממש, ואנחנו נראה אותם באמת מסתפ... הקבוצות באמת מסתפחות אה, במאבק עם אשדוד והפועל פתח תקווה, אני לא נראה לי. כי אני לא רואה את אשדוד מוציאה נקודות לא נגד מכבי נתניה ולא נגד הפועל באר שבע, מה שנשאר לה. אך הפלייאוף התחתון צריך לראות, אתה יודע, לפי הגרלה ומה שיהיה כן, שם. כן. עוד שבועיים, כשאחת מהן תפסיד ותהיה שם באזור הקו, אז יהיה לה את הלחץ הזה של לטפס עוד. עכשיו היא עוד מעל הקו, אז היא רגועה יותר. הפועל תל אביב היא מפסידה היום להפועל פתח תקווה, היא שלוש נקודות מהפועל פתח תקווה פתאום עם כל ההספדים שעשינו להפועל פתח תקווה. נתניה לא מבינה איפה היא נמצאת, היא חושבת על הקצפת, על הפלייאוף העליון והיא יכולה לרדת ליגה, ואני מזכיר... מה, הם עדיין חושבים שם על הפלייאוף העליון? לא, אני אומר, הם עדיין אה. במחשבות של היינו צריכים אוקיי. לתת 5-0 להפועל חיפה, אוקיי. היינו צריכים זה. בסוף תזכרו שכל עונה כמעט, יש את הקבוצה הכישרונית הזאת, שלא האמינה שהיא לא תהיה ובסוף היא לא האמינה איך היא ירדה ליגה. מכבי פתח תקווה ירדה לפני שנתיים עם שחקנים כמו עידו שחר, עם בנדה, עם ניקולסקו. על פניו, קבוצה בין הטובות שהיו שם בשנים נכון, האחרונות. נכון. וירדו ליגה, כי הם לא ידעו לשחק כמו קבוצה תחתית. אז מי ירדו ליגה הפעם? יש לנו פה אה, קבוצות אה, חזקות אה, עם שמות גדולים, וקבוצות אה, שבאמת נאבקות פה בציפורניים. מי ירדו ליגה? מי השתיים שלכם? חבאז. שקלפי ייפול קודם. <laughs> אני, אני אומר הפועל פתח תקווה, לצערי, ולצערי שתיים, מועדון ספורט אשדוד. לצערי, אני צריך להסכים עם קלפי. גם אני מסכים עם קלפי. זה לחדר, זה? גם לחדרה יש כישופים, זה, יש להם עוד משהו נוסף. לא, אני חושב... אבל אגב, אימא... חדרה צריכה להיזהר, כי אני שומע יותר מדי פעמים מאנש, מאנשים בכדורגל שחדרה רגל, עשתה את הרכש, היא זהו, עשתה את הרכש, ש... נשארה. ואגב, עשתה אחלה של משחק אתמול בסמי עופר. יכול לשמוע את אלו שאומרים, רכבת, אוטובוס. זה בסדר, אף אחד לא ציפה שהם יפתחו שם את המשחק ויקבלו ארבע או חמש, רן קוז'וק, אבל מבחינת חדרה, היא גם לא הייתה רחוקה מלעשות שם תיקו בכמה התקפות מעבר. אז חכו עם חדרה, היא עדיין מתחת לקו האדום בשקט בשקט. נכון, יחד עם זאת, אם אני לוקח על ה... אני מסתכל את קצב צבירת הנקודות וגם היכולת, לטעמי הפועל פתח תקווה, שבעה משחקים ללא ניצחון. מועדות... שלושה ניצחונות כל העונה. אתה יודע כמה היא צריכה בשביל להישאר בליגה? כן, כן, זה לא פשוט. אגב, היו קבוצות שיצאו ממצבים הרבה יותר קשים. בוחבוטבי, מועדון ספורט אשדוד, בדיוק. וליהודה לפני איזה 15 שנה. אני לא בא ואני לא סותם את הגולל, אני אומר נטו, אם אני מסתכל על הטבלה היום, ואני רואה לא מעט את מועדון ספורט אשדוד, ואני לא רואה אותה מצליחה לחבר ניצחון אחד, שני ניצחונות ברציפות מתחילת העונה, ולדעתי זאת הבעיה, גם אם אני אסתכל על לוז המשחקים שלה. יום שבת מכבי נתניה זה משחק מאוד טריקי לשתי הקבוצות. טריקי אבל אני חושב... אם אשדוד מנצחת היא בשוויון עם מכבי נתניה. אבל אם אשדוד תנצח, אז היא תנצח רק בזכות אגרסיביות ומלחמה. בסדר, מה זה משנה? כן. אז מה נשארים בליגה? אני חושב שבסוף אתה צריך את האיכות, ואני לא רואה את האיכות הזאת אצל אשדוד, כל עוד חמודי כנען לא נכנס לעניינים. לא רואה את האיכות הזאת בחצי ליגה, אבל בסדר. אוקיי. ועכשיו לפלייאוף העליון. היוקרה להיות בפלייאוף העליון, השאיפה להיות שם, זה כל מה שמאמנים בליגת העל רוצים. אני מדבר כל על הקבוצות הבינוניות בעיקר. <מח> כרגע מכבי חיפה, מכבי תל אביב והפועל באר שבע בליגה משלהן, הן בוודאות בפנים, וגם הפועל חיפה. אבל יש כמה קבוצות מפתיעות שנמצאות אחריהן, בראשן בני סכנין ובני ריינה. מי הפתעת העונה שלכם? כן, סליחה רבות. אני? כן. אתם אוהבים על עמי? התחיל. כן, צריך להפיל אותו ראשון. נו, הפלת אותי כבר עם הורדת. אני לא יודע אם להגיד הפתעת העונה, אבל אני אגיד שמבחינתי הפועל חיפה... הכי הרשימה אותך. הכי הרשימה אותי, ואני אגיד למה. כי הפועל חיפה, היו לה לא מעט פעמים שהיא נקלעה לפיגור והייתה בדאון, כמו השבוע בנתניה. היא באה אחרי הפסד. פיגור, יכלה לקבל אה, ארבעה שערים מחצית ראשונה, ולא בפעם הראשונה השנה הצליחה לצאת מזה. וזה עוד בלי מלמד, בלי קמרה. רוני לוי בעונה, שאגב, כל פעם אומרים, חוזר לעצמו, שמה חוזר לעצמו, הוא מאמן יציב וטוב. אבל העונה זה קבוצה של רוני לוי. ומבחינתי, בין אם יסיימו שלישי, בין אם יסיימו רביעי, פועל חיפה הקבוצה שהכי הרשימה אותי, כי מכבי תל ומכבי חיפה, אתם יודעים. היו צריכות להיות שם, הפועל באר שבע המורדמת של קלפי גם, אז הפועל חיפה. הפועל חיפה, קלפי מי הכי... אבל מילה טובה לסלובו. אני חושב שבני סכנין, ובני סכנין הרשימה אותי, כי היא יכולה לתת איזה עונה אחת טובה פעם, הרשימה אותי בגלל שהיא צריכה להקים את עצמה אחרי הפציעה של בירם קיאל. לדעתי בירם קיאל זה השובר שיוון של בני סכנין. מנטלית גם. טופ קשרים בארץ, אני יודע שבהפועל באר שבע מאוד רצו לראות אותו בכל מיני גלגולים בשנתיים האחרונות, וזה לא הסתדר בגלל מעבר מה, מהצפון לדרום, ואולי זה משהו שבסופו של דבר פעל טוב לבני סכנין, ואנחנו ראינו פתאום את הקבוצה לא, לא נשענת על שחקן אחד, ולאו דווקא זה, אני לא אומר שעכשיו בירם קיאל היה הסוג של השחקן הזה שבני סכנין לא הייתה יכולה בלעדיו, אלא בגלל שהוא לקח על עצמו. הוא לקח על עצמו הרבה, גם מנהיגות אה, על קר הדשא, גם מנהיגות מחוץ לקר הדשא. כן. אה, ופתאום, כשהוא פינה את המקום שלו, אז אנחנו ראינו אותו לידי... אה, ראינו את השחקנים האחרים באים אה, לידי ביטוי בצורה יותר טובה. טאג'י, למשל, לדעתי... שם מלא תגליות בעונה השחקנים, זה מה שיפה. בין השחקנים הכי איכותיים היום בליגה, מבחינת העונה שהוא עשה. מוחמד שקר, בוודאי. אפילו עובדיה אה, דרוויש אה, שם, מגן ימני. אה, החלוץ ש... הארגנטינאי שהם הביאו, גם כן ספינולי ואולי זה עשה טוב, ואני באמת חושב שקרדיט לסלובו, הרבה זמן לא זוכר כמה מאמן הצליח להחזיק בסכנין ככה מתחילת עונה ועד, נכון. ואני מניח שאנחנו נראה אותו גם כן סוגר את העונה בקצב הזה. העניין הוא זה מי תהיה הקבוצה הבאה ביחד עם הפועל באר שבע, בני סכנין, מי תהיה הקבוצה הזאת שבאמת, והפועל חיפה כמובן. זהו, זהו, זהו אז... סלובו, אגב, זה אנדררייטד גדול מאוד. כי מלבד חוסר ההצלחה בהפועל תל אביב, שגם על זה אפשר להתווכח, כי הייתה שם עונה לא קלה. גם קריית שמונה היה לו לא שם. אז זהו, בשקט בשקט, הסרבי הזה נראה רגוע. אני בתחילת העונה שמעתי סלובו סכנין, אני מודה. אמרתי, זה לא מחזיק חודשיים. עם כל המנטליות שם, הלחוצה, <אח> הסלובו. ואתה יודע, לפעמים הוא נראה רגוע. סלובו יודע איכשהו בתוך תוכו, לעשות את העבודה שיספרו אותו כמו שצריך, ומבחינתי... ביחד עם רוני לוי, הוא כרגע מאמן העונה. חד יפה. וחלק. מארבע יוצאות שתיים, בני סכנין ובני ריינה נאבקות עם מכבי פתח תקווה, ואולי גם עם הפועל ירושלים על הכניסה לטופ שש. צריך לומר, יש עוד משחק בין סכנין לריינה במחזור הסיום של העונה הסדירה, וריינה תפגוש גם את מכבי חיפה, ככה שיש פה אתגר רציני לשרון מימר. מכבי פתח תקווה עם דרבי נגד הפועל פתח תקווה, ועם משחק נגד ביתר וסכנין עם מפגש מול חדרה. אז אולי אה, הן עם המשחק עם גול אחד בארבעת המשחקים האחרונים, והיא לא ניצחה באף אחד מהם, אז צריך לקרות אולי נס כדי שריינה תהיה בפלייאוף העליון בסופו של דבר, למרות פתיחת העונה המדהימה שלה. והנה השאלה שלי אליכם, מי יסיימו בפלייאוף העליון, ויהיה להם הכי הרבה שקט, וגם הכי הרבה הכנסה על הבנק, במאזן. והמאמנים מהירוח, כנראה יישארו גם. מאירוח הגדולות, והמאמנים גם יישארו, כן. מי ירוויחו בסופו של דבר מכל הסיפור הזה? מארבע קבוצות, שתיים יהיו בפלייאוף העליון. ס אני מצטער שאני לא לוקח את ריינה בחשבון, בין מכבי פתח תקווה להפועל ירושלים. אוקיי, okay. אז אתה מוציא את ריינה מהסיפור. Okay. קלפי? מי שתצטרף לפליאוף העליון, להפועל חיפה באר שבע, מכבי תל אביב ומכבי חיפה, אממ, בני סכנין ומכבי פת. קל. טוב. נגיד למה. קודם כל בני סכנין צריכה לעשות נגיעה קטנה כדי להבטיח את הפלייאוף העליון. לא להפסיד לריינג. מכבי פתח תקווה, יש לה משחק, יש לה דרבי, שזה, תסכים איתי חבא, זה 50-50, אולי אפילו איזה יתרון פלס. דווקא בגלל שזה 50-50, זה מה ש... חבר'ה, אה... לדרבי חוקי משלו, ו... אני רק ו... שם את הכוכבית. ב... בדיוק. וקוז'וק נגד בני בום, וזה יהיה מאוד מעניין, ולדעתי מכבי פתח תקווה פייבוריטית, ואתה יודע מה, אני לא אומר שהיא תנצח, אבל היא תוציא תיקו. נגד ביתר ירושלים, אני חושב שהמשחק הזה פועל לטובתה, ואם הלחץ הזה ביתר יימשך, כשיש את באר שבע, ויש מכבי תל אביב, וזה יהיה המשחק האחרון, לדעתי מכבי פתח תקווה יכולה להוציא משני משחקים... לקוז'וק יש עכשיו שני משחקים פיקנטריים, אתה יודע, עם החבר הלא טוב קוז'וק, ואז עם החבר הטוב אלמוג כהן. שאגב, אני אגיד משהו... איזה סלט זה. שהספקתי לספר לך קלפי, שבשבוע שמסתיימת העונה הסדירה מול ביתר, קוז'וק לא יהיה פה בכמה אימונים, למה? הוא הולך ממריא עם קורס הפרו להשתלמות בז'נבה. יש גם... בקיצור, שתי הקבוצות שלי שהצטרפו, זה מכבי פתח תקווה ובני סכנין. כן. אני חושב שזה מה שיהיה בסופו של דבר, למרות שהפועל ירושלים גם כן בפוזיציה טובה, אבל הפועל ירושלים הם משחקים שלה טיפה יותר קשים. בעיקר המשחק נגד הפועל תל אביב ובית סזון בלומפילד, זה יהיה קשה למרות, ה... למרות התקופה הרעה של הפועל תל אביב. הפועל ירושלים קלאסית לבוא לבלומפילד. נכון, אבל עדיין אני חושב שבבלומפילד המשחק הבא יהיה משחק של הפועל תל אביב, לדעתי לא משנה מה יהיה. נגד הפועל פסקי. אסי, הקלטת אותו, כן? שאני אוכל אחר כך לבוא לו ו... אני מדבר הרבה, אני אזרוק הרבה דברים לאוויר היום. דבר הרבה, זה יפה. קדימה. יש גם את הקרב על המקום השלישי שמתפתח פה, הפועל באר שבע של אלניב ברדה והפועל חיפה של רוני אי לוי, אי לוי אבל... במאבק רציני על כרטיס לאירופה. אמרת באר שבע הוא נדלק, תראה, תראה, לא, תראה. מה, מה עם האלופה, מה? עם ה... לופה, מה? רגע, חכה, חכה, אתה רץ קדימה. מי תסיים קודם במקום השלישי, אנחנו עולים מלמטה ולמעלה. מה נראה לך שקלפי יגיד? אז ישר הוא רץ, הוא מלמטה עד למעלה. למה, למה... לקלפי לקח היום זמן להגיע מלמטה עד למעלה, כן. קלפי נתקע במעלית, אני לא יודע מה קרה. אנחנו לא נתקע במעלית, הכל נתקע לו. אנחנו עושים האוטו. מי תסיים במקום השלישי, קדימה. פועל באר שבע חד וחלק. באר שבע. עומק. אני רוצה להפתיע אתכם, אולי. אם הפועל חיפה מסיימת לפני הפועל באר שבע, לוקח אותך פה לארוחת צהריים למטה. יאללה, מה אכפת לך? מה אתה מה אתה צריך? יש לך מול. תן לי גם, אנחנו פה שלושה, לא? אם הפועל חיפה... סביח את זה לא עובד. יאללה, קונה. אני רוצה לגלוש לנושא הבא, מצטיינים ומאכזבים. טוב, תכף מסיימים את העונה הסדירה, נותרו רק עוד שני מחזורים כאמור, והגיע הזמן לבחור את המצטיינים והמאכזבים של העונה הסדירה. מי המאמן המצטיין? מי השחקן המצטיין? בש מאמן מצטיין, אמרתי, רוני לוי. כן. מבחינתי, בפוטו פיניש ככה צמוד על סלובו, מצטיין העונה, אני אלך עם פיירו, כי מבחינתי, אחרי כל מה שעשו לו, וזלזלו והכול, וואלה, שיחק אותה. קלפי? אני הולך על דגו. יפה. כנגד כל הביקורות שהיו, כל האנשים שלכלכו וזלזלו. עזוב את זה, מקצועי, פירקו לו את הקבוצה, בוא נגיד את האמת. כן, פירקו לו את הקבוצה, אבל כנראה... נכון, הוא, אני... הוא גם קיבל כן, שחקנים, הוא גם קיבל שחקנים, אבל... הוא קיבל שחקנים מאוד מאוד איכותיים. הרכישות היו הרבה יותר טובות והרבה יותר משמעותיות מהיריבה שלהם, מכבי תל אביב. ומסי, אני חושב שגם גם באישיות שלו, יש לו אישיות מאוד מאוד כובשת והוא הצליח להתחבר לשחקנים ובאמת הוא, הוא, הוא המשיך את המכונה של ברק בכר ומבחינתי, אתה יודע, כשמסי דגרו מונה אני זוכר הרבה מאוד צחקוקים של אנשים וזלזול. הרימו גבה. גם אני, גם אני הרימו באופן... הרימו גבה, כן. וזה די מובן, כי אני מסתכל על מסי דגו מלאמן את הפועל אשקלון והפועל כפר סבא, עם כל הכבוד, כן? וקריית שמונה, לבוא למכבי חיפה עם, עם כוורת חדשה לגמרי, אה, לדעתי שאפו גדול. והשחקן ו... המצטיין שלך? השחקן המצטיין שלי, וואו... אה... אני חושב ש... זרוק שם! אני מצטרף, אני מצטרף. לא, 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 אל תעשה את זה. לא לעשות, לא לעשות. אתה מצטרף אליי, זה לא מתאים. זרוק שם, קדימה. רוץ על זה. מה אתה חושב חלאילי, חלאילי, חלאילי. יאללה, חלאילי. אתה מבין, נעלע לו בעוד מיליון. ענן, ענן חלאילי. המשא ומתן עלה עכשיו לשמונה מיליון יורו. ממש אני, ממש אני הזה שמעלה לחלאילי את הטאג. המרדים, המעלה. יש לך כינויים מפה והמותק. באמת, חלאילי, כוכב כדורגל, פנומן. כן. אין לי, אין לי מה באמת. ילד טוב. ילד טוב, כן. אז אני הולך על מסי מסיידגו כמאמן המצטיין, והשחקן המצטיין, יש לי התלפטות בין גבי קניקובסקי לבנובריים. וואלה. למה. כן, אני חושב שאלה שני השחקנים שמשפיעים בצורה הכי קיצונית על הקבוצות שלהם, ותמיד הם טובים. תמיד הם טובים, כמעט בכל משחק, אתה לא תמצא נפילות של השניים האלה, למרות שלא ראיתי את כל המשחקים, אני מודה, אבל בכל פעם שראיתי אותם הם באמת היו אדירים. אז זה בינתיים השחקנים המצטיינים שלי, ככה אני מגוון קצת. אתה בחרת במכבי חיפה, אתה מגוון. טוב, מי השחקן שאיכזב אתכם? המאמן, הקבוצה? יש פה בעיה עם מאמן, אני אגיד לך למה. אתה מסתכל כל הקבוצות פה בתחתית, הגדולות נקרא לזה, נתניה. כן. את מי אני אבחר? יש כל כך הרבה מאמנים. הפועל תל אביב, את מי אני אבחר? כל אחד תרם את חלקו, בית"ר יוסי הלך. יש משחק כיסאות כזה. אין פה מישהו כאילו שאני יכול להגיד שהתחיל את העונה? תיתן אחד. אין לי. אין, אין לך. אני אומר פי. את האמת, אין. תן לו זמן לחשוב. קלפי, רוץ. וואו. אה, אז תשמע, זה באמת, אה, באמת נכון מה שאתה אומר. אין מישהו יציב, אסי. אה, אה, אז אני אתן לכם, אתם יודעים מה? יאללה. קודם כל, לגבי שחקן מייצ... מאכזב, בעיניי זה דיה סבא, כי היו ציפיות שהוא ייקח את מכבי חיפה קדימה, וכנראה שמשהו שם לא יסתדר, וזה סיפור מאכזב בפני עצמו. ועוד שחקן שהוא באמת מאכזב אותי כשהוא משחק בליגה, כן? אני לא מדבר על מי שעכשיו לא נמצא פה, זה עמרי אלטמן, שלא אני הולך על איוס, אגב, הרמת לי. כן, זה שחקנים שצריך לתחוב את הפועל תל אביב יותר קטן. אני מסכים איתך לגבי עמרי אלטמן, הרבה מאוד ציפיות, אני חושב שכשהוא היה בלארנקה הוא היה מצוין בשנתיים שהוא שיחק שם, גם משחקים נהדרים בליגה, גם באירופה, היה איזשהו שער שהיה מועמד לשער המחזור באותה תקופה באחד הסיבובים. כן. מסכים איתך לגמרי לגבי עמרי אלטמן, גם מאוד מאכזב אותי חוסר עוד ריגז. פחות בגלל ההתנהלות אומר. כן, ההתנהלות שלו, לבוא ולהצעיר, וברשתות החברתיות, כל פעם להראות כמה אתה פה ישראל, ופתאום אתה מוחק את כל הציוצים ברגע שיש איזה חיזור קטן מטורקיה, שאתה יודע טוב מאוד מה מערכת היחסים בין טורקיה לבין ישראל, ומה קרה לשגיב יחזקאל ולקאסם. איך קלפי היה מהיר שם לזהות את הציוצים שלו? מה? הוא עוקב אחרי הכול. יותר יותר או לפני שהוא סגר את הכרטיס טיסה, אתה קלטת. על אתם לא בחרתם מאמן. אני אומר את האמת, ולא כקלישה. אז אני אתן עוד פעם? נו יאללה, תריב. מה, אני באמת מנסה... אגב, אני הלכתי עם ליוס, ואני אוסיף גם החלוצים של מכבי נתניה. כן. מבחינתי, כל אחד בפני עצמו, לא לקחו תואר בינתיים. יאללה, זכו בתואר כל אחד מבין שלושה שחקנים הללו. אז אני אתן את המאמן המאכזב, ואני לא יודע אם תסכימו איתי או לא, אבל זה מאמן שאני מאוד מאוד אוהב דווקא, יוסי אבוקסיס. מאמן שלקח תארים, שהוביל קבוצות קדימה, שעשה דברים גדולים בכדורגל הישראלי, אבל גם בבית"ר ירושלים וגם בהפועל תל אביב בעונה הזו, הוא לא הצליח לייצב את הקבוצות שלו, שזה מה שתמיד מאפיין אותו בדרך כלל. הוא בא לקבוצה, מסדר אותה, מצליח להתקדם איתה. בהפועל תל אביב שלושה משחקים, תקן אותי אם אני טועה קלפי, בעיטה אחת למסגרת בהפועל תל אביב. כן, ואין שער זכות, אין זכות אחד. בעיה. יוסי אבוקסיס עדיין מחכה, אתה יודע, לעשות יש, אחרי גול של הקבוצה שלו. ולא יש אחרי שבבר פסקו לטובתו. תראה, אם אני לוקח את קבוצת הפלייאוף שם, אני לא נוגע מבחינת מאמן, מי מראש העונה הגדולה, דראפיץ', ברדה, רוני לוי וכו' וכו'. מכבי פתח תקווה החליפה מאמן, זיווארי, אני לא רואה אותו. לא חושב שהוא מאכזב והוא לא מצטיין. לגבי אבוקסיס, אני חושב שהרבה מאוד קרה בגלל עניין ההורדת נקודות. אני חושב שאם לא הייתה הורדת נקודות, כל העונה משתנה, ביתר הייתה בלחץ אחר, לא היה לה את הלחץ הזה של התחתית, שגרם לה לסחרור. ולגבי שלושת המשחקים שלו בהפועל תל אביב, נכון שיש ציפייה שמאמן חדש יעשה שינוי, אבל וואלה, הוא לא בנה... אין למי לבחור. אתה יודע מה, אני חושב שהיינו צריכים לעשות, המנהל המקצועי המאכזב ולא המאמן ה... ומי אתה בוחר? מי אני מאכזב? בקצרה, בקצרה, בקצרה. אני חושב שחנסון, בגדול. אתה הולך עם אלמוג כהן? מי? מה? במה מאכזב? אכזבו אותו. אכזבו אותו, אבל הוא בנה קבוצה, מה? במבחן התוצאה זה לא מספיק עומד, אבל אתה יודע, אני אוהב לשפוט אנשים שמסיימים את העונה, לא שהם הולכים באמצע. אוקיי, טוב. או שלא משתפים אותם בקבלת ההחלטות. לא, בקטע הזה אתה צודק. טוב. הימורים מהירים לסיום העונה, לענות במהירות, בלי הרבה עכשיו להסברים. מי תהיה האלופה? מכבי חיפה קל, בפער שמונה נקודות ומעלה. תרשום אותי, תקליט. חב"ז? חב"ש שונה. מכבי תל אביב. אוקיי. Okay. אתם רוצים להסביר? תחושה. תחושה. גם אתה תחושה? מכבי חיפה הקבוצה הרבה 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 יותר טובה ממכבי תל אביב. גם השחקנים המחליפים של מכבי חיפה יותר טובים מהשחקנים הפותחים אצל מכבי תל אביב. לדעתי הפער הזה בפלייאוף ילך ויגדל, בעיקר במפגשים בין הקבוצות. אל תדליק לי את זה, אבי. זו דעתי. מי יהיה מלך השערים? פירו? אגב, אני, אני איתכם, אני עם קלפי, מכבי חיפה, לא כן. לא מי מאיך השערים? פיירו. פיירו, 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 על כל המלעיזים וכל האנשים שצחקו, וגם כן באופן אישי, בכל מיני פלטפורמות, באו וטענו שמעדיפים את דינדה לפיירו. גם אתה אמרת פירו? את... <laughs> <laughs> <אני> לא <laughs> <אמרתי> <laughs> את זה. אני אמרתי. אני לא אמרתי את זה. הוא קפץ, ראית? קל. ראית איך הוא קפץ? טוב, קיירו, אה, כרגע הוא גם מלך השערים, אבל נראה מה יהיה בפלי אה, מי היורדות, אמרנו הפועל פתח תקווה אשדוד, אתם מסכימים כן, כולכם? כן, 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 כולכם? כן, כן, כן. לצערי, וואו. שוב. סוף סוף אתם מסכימים על משהו, שניכם ביחד. קבוצה שלי תלך זה בעיה. מה איתי? אתה גם, כן. אה, שניכם מאבדים קבוצה, יפה. כן. טוב. טוב, יש עוד uh, שני מחזורים uh, עד לסיום העונה הסדירה. אנחנו אמנם כבר סיכמנו, אבל הדרמה עוד uh, תימשך בכדורגל הישראלי, והכל עוד יכול לקרות, אם לומר את האמת, בליגה הזו. מהמקום מה החמישי עד לקו האדום מפרידות רק עשר נקודות. וחכה, יש את בית הדין. יש עוד את בית, בית הדין שגם uh, אולי... זה המשחק uh... המרכזי, אתה יודע, מדברים על המשחק המרכזי, זה המשחק המרכזי כל שבוע. כן. יש לך זה... את הערעורים, זה שידור חוזר. יהיה מעניין עוד uh, עד uh, לסיום העונה הסדירה. תודה קלפי, ת נשמיע את זה בסוף, כן? עם מי פגע, מי לא פגע? מה בסוף? חלפי, קודם תסדר את המנוע של האוטו, ויותר דחוף. יאללה.